כן, יש לנו משחק בין רונן לבין מיכאל, מיכאל שחור, רונן לבן. So far so good. זה מהלך פחות נפוץ. בדרך כלל משחקים כאן. הסיבה היא בעיקרון, לא כרגע, אבל אחר כך אני חושב שיש סוגים של אג'י, כמו נניח זה. נניח את ההנה פה. אם בא נושא אקסטנד, יכולים אולי לנסות לחיות. זה לא משהו לעכשיו, זה אחר כך, אבל בעיקרון אפשר לשחק גם זה בסדר, כאילו. אין בעיה לשחק את זה. בדרך כלל משחקים את זה כשיש סיבה מיוחדת, כמו נניח, לא יודע, אם היה כבר לבן אבן פה ואחר פתור לבן, לא הייתי רוצה לשחק שהכל יהיה נמוך פה, הייתי מעדיף לשחק גבוה, לדוגמה. לא בטוח לגבי המהלך הזה. שהייתי מצפה משחרר פה פשוט לשחק כאן, נראה לי יותר הגיוני. אני אשחק פה, עכשיו פשוט ככה. אפשר גם כאן. נניח משהו כזה. אז זהו שאני לא בטוח, אם באמת לבן צריך להגיב מהצד הזה, אז ממש שחור הוא טוב. שחור סוג של זכה פה. סליחה. לא, טעות שלי. עדיין נראה טוב ללבן. אני יכול להיות אבל אפילו עדיף מהצד הזה. האמת שלא יודע, קשה להגיד מהצד. אני חושב שהצד הזה בסדר. הצד בסדר. זה נראה לי טוב ללבן. לבן בעצם... יהיה קשה לשחור להשיג פה משהו בפינה, ולבן כבר השיג עוד שטח כאן. הקבוצה של שחור היא לא לגמרי חיה. ככה ש... לא ספק הייתי מעדיף את המהלך הזה כאן. בגלל שלשחור יש כבר אבן ב-J3, אז אנחנו בדרך כלל משחקים את הקיק כמו במהלך ביתה. כי אם לא היו פה אבנים בכלל, יש לך ולאן משחק ככה, אז יכול לקופץ עוד אחד. עכשיו בגלל שהוא כבר ב-J3, הצורה שלו לא מספיק אפקטיבית. יותר מדי צמודה אחת בשני. בדרך כלל משחקים את הקיק וגם זה עוזר לנו להתקיף. אם אנחנו לא משחקים אותו, עכשיו אנחנו יכולים לשחק כאן, עכשיו אי אפשר עוד להתקיף את שחור עד סוף המשחק, פחות או יותר. וואו. זה נראה כמו אוברפליי. סתם, כרגע זה סתם מצאנו כבר קבוצה חלשה. ועכשיו יהיו לנו כבר שתי קבוצות חלשות. שזה לא הזמן, זה לא הזמן להתקיף פה. גם בסדר. זה לא מספיק אגרסיבי. דבר ראשון משחקים את הקיק. ואז אני הייתי קופץ פה. הקבוצה אותי גם מגנה על הפינה. בגלל שעכשיו שחור לא יכול לחתוך פה. בשלב הזה הייתי לוקח את לבן ממש בקלות. המהלך הזה הוא לא עושה מספיק, הוא גם לא מגן על הפינה בכלל. הוא גם לא בדיוק, יכול להיות שיש פה אפילו יכול לשחק את זה עכשיו, כי אני לא רואה התקפה כל כך טובה ללבן. אולי זה לא מספיק גדול. אבל זה משאיר אג'י של חיתוך. המהלך הזה לא עושה כמעט כלום. הוא גם משאיר את
את האג'י כאן של החיתוך הזה. גם שחור לא צריך לדאוג כי הוא יכול לשחק פשוט D2 ויש לו מספיק מקום לעיניים פה. הוא גם לא יוצר שטח, הוא גם לא כל כך מאיים מהשלושת האבנים כאן. פה לבן הייתי שוב פעם צריך לשחק את זה קודם. ואז אם רוצים להתקיף מהצד הזה אז צריכים את המהלך הזה בדרך כלל. פה החיתוך יותר קל ללבן להתמודד איתו. אני חושב שעדיין D2 זה המהלך הכי גדול על הלוח. צריך לשחק אותו. לבן עושה פה את מה ששחור עושה בצד השני. כן, זה לא אופטימלי, צריך לשחק פשוט O17. לא אופטימלי. אם הייתה כבר לשחור עוד אבן נניח כאן ממקודם, לא הייתי מבין למה רוצים לשחק ספר, אבל כשפה את הפינה הפתוחה, אז אין סיבה להתחכם עם מהלכים מהסוג הזה. אפשר פשוט להיכנס להתקף את הפינה. אני לא הייתי דואג לקבוצה הזאת כרגע. המהלך הזה גם חוץ מלהגן על הקבוצה של שחור, היא לא מאיימת לי להתקיף שום דבר כי לבן פה מאוד סולידי. זה מהלך שעושה רק דבר אחד, שהוא לא כזה דחוף אפילו. יש לנו גם את המהלך הזה. וגם שחור יכול להיות בבעיה כי זה סנטה. עכשיו, בגלל שיש כאן אבן ללבן הוא יכול לאיים על משהו מהסוג הזה. אם שחור מחבר, לבן יכול להתחבר מלמטה. שחור לא יכול לעשות חנה כי פשוט יש לנו את זה. במטרוגר יש לנו פה, תוכלים את האבן. ואם עושה אקסטנד, אותו דבר, האבן מתה. עכשיו בשלב הזה, שחור חייב לשחק כאן. לא נשחק פה, חייב ששחור תסוג'י. אם אפשר משחק נניח ככה, אז לבן תופס אותו. אבל אם שחור משחק כאן, ולבן מנסה לתפוס, אז עכשיו לבן לא יכול לשחק כאן כדי לסייף אתרי, והוא לא יכול לשחק כאן כדי לסייף אתרי. לכן זה התסוג'י שאחריו לבן צריך לשחק פה, ככה. והם לאכול את זה בעצם. נראה זה מה שיקרה כאן. מהסוג הזה. ככה שגם המהלך הזה גדול בשלב הזה. תראו, זה מהלך כאילו... לא, זה פשוט... יש בעיה איתו, הבעיה היא שאם אפשר לשחק את הווריאציה הרגילה, אז... דבר ראשון, את ההקלות אי אפשר להתקיף. יש לשחור פה את האבן הזאת. אם לא הייתה פה את האבן הזאת, ואחריו תור לבן, אז אוקיי, אז הוא יכול לעשות נגיד להם להתחבר, לשחק את זה, עכשיו אם שחור מתחבר גם, אנחנו יכולים לעצבן אותו ממש. זו תוצאה שהיא מאוד טובה אל לבן, קיבל פה נוקי בחוץ, ולכן בשלב הזה יש שחור שתי אפשרויות, או שהוא מגן ככה, טוב יש לו הרבה אפשרויות, או שהוא מגן ככה, או שהוא עושה תנוקי, זאת להתקיף, אם הוא מצליח לחזק את שתי האבנים האלה איכשהו, אז בהמשך, כשלבן ישחק כאן, הוא יוכל לשחק את זה ולהילחם. כרגע זה בעייתי בשביל לעשות את זה, כי האבנים האלה חלשות. אז בעצם יש פה שתי קבוצות חלשות. בכל אופן, כרגע יש לשחור פה עוד אבן, ככה שלהתקיף את הקבוצות אי אפשר, אין פה אג'י בכלל. עכשיו, אג'י אולי היה מול שתי האבנים האלה, שעכשיו הוא גם אין אותו כי הקבוצה הזאת חזקה. אז בעצם לא עשינו פה שום דבר חוץ מלמנוע משחור ליצור פה עוד טיפה שטח. גם אין לו מהלך אחד שסוגר את כל השטח הזה גם ככה. אז אם כבר רוצים לשלוש לפינה, הייתי משחק את זה מהסיבה שהמהלך הזה משאיר לפחות אג'י בהמשך, שאנחנו יכולים להתקיף את האבנים פה. אולי אפילו עדיף לשחק כאן. אם שחור מגיב עכשיו, אז הרווחנו, כי קיבלנו סנטר. המהלך הזה, עכשיו אין פה אג'י שום
שום צורה, פשוט איבדנו את הסנטר שלנו, מה לנו יש יכול לעשות אולי עד איזה 5 נקודות פה וזה הכל. כן, זה אמנם ג'וסקי אבל זה לא המקום בשבילו. זה לא המקום בשבילו. הפינה יותר מדי גדולה. אין לנו שום סיבציה לבן את הפינה הזאת. אבל אני יכול קודם כל לדחוף פה. הוא לא דוחף, יכולים לפחות לסרק את זה, טוב, גם זה יכול להיות בסדר. בוא נמשיך. קודם כל לדחוף. או לדחוף, או לשחק כאן. להחליט מה מעדיפים. יכול להיות שעדיף פשוט לשחק ככה. יכול שפחות הוא לא יכול לאפשר את זה, הוא חייב לשחק כאן. אז אפילו יותר טוב ללבן. חלק פה זה לא הזמן. עכשיו שחור ישיג. למעשה... טוב, איך הוא ישחק כאן? ועכשיו לבן איבד סנטר. כן, זה פחות... זה פשוט יותר טוב. 2 נקודות. וואו. זה... אוקיי. בלי לקרוא את זה בכלל, אני די בטוח שזה לא טוב. כי לא... זה הדרך להתקיף. לא, אין דרך טובה להתקיף את שתי האבנים האלה. אני אעשה בתור שחור. הייתי פשוט מעדיף לשחק כאן. לא בשתי האבנים האלה בשקט. אם אנחנו רוצים להשיג סוג של לא יודע, אולי מול או קיבוץ צד ימין. אז אני חושב שיש את המהלכים האלה. אבל זה לא נראה לי מספיק טוב כאן. אולי פשוט כאן, סליחה, כאן. ולהם להקיף. אבל אם אי אפשר עוד אותם, אפשר להשיג פרופיט. כיוון המויר פה. אוקיי, זה מהלך מאוד רע. מה שצריך לעשות זה פשוט חני. או מכאן, או מכאן. אם עושים מלמעלה אז שחור יכול בעיקרון סוג של להתחבר מלמטה, כמו שהוא לאו דווקא יכול לעשות את זה אם נניח אבל מנסה משהו כזה, אבל זה נראה מסוכן. זה נראה די מסוכן, בוא נראה. אבל מנסה להרוג. כן, אבל נמות קודם. נראה מסוכן. בכל אופן. אז אני יכול קצת לחבר. פה לשחק כאן. אפשר גם מלמטה. ואז פשוט אין. הדבר היחיד ששחור יכול לעשות זה... לא יודע, את זה הוא לא יוצא, אולי. לא יודע, אולי משהו כזה. זה משהו שנותן לשחור. כאילו, חייב יש לנו שתי קבוצות חדשות. עכשיו לא. עכשיו כן. המהלך הזה פשוט כל כך גדול עכשיו. עכשיו פשוט לחסר את לבן ככה. את האתר הזה אפשר לשחק תמיד. ברגע שאנחנו משחקים אותו, איבדנו את האג'י לשחק את האתרים מכאן. זה צריך לשמור לאחר כך. זה לשחק פה. כן, גם בסדר. אפשר לאכול את האבנים. אם לבן עושה אתר יש שחור 3 נקודות חופש, שלבן יש רק 2. שמים פה, אז לבן פשוט נתפס. וואו!
מחבר. לא רק שהמהלך הזה מחבר, הוא גם צופת את שתי האבנים כאן, כי עם שחור, דבר ראשון, אם הוא משחק כאן, אז דאבל אתרי. אם הוא משחק כאן, אנחנו עושים אתרי, ושלוש נקודות חופש מול שתי נקודות חופש. שחור מנסה לעשות כאן, עושים אותו ככה. ואם המהלך הזה, לבן חייב פשוט לצאת החוצה, כי המהלך הזה לא מאיים לחיות בכלל, בטח בגלל שהמהלך הזה הוא סנטר מול הפינה. אין שום דרך לעשות בו שתי עיניים, כמה שאני רואה לפחות. המהלך הזה, עכשיו, אנחנו משחק פה, אני די בטוח שאין פה דרך. אולי ככה. גם להתחבר, ככה יש לנו שתי עיניים, זה אומר ששחור יצטרך. טוב, אם נגיד יש עוד מהלכים שהם סנטר כלפי הפינה פה. נניח המהלך הזה. האם הוא סנטר? הבא אמור להיות אחד משני אלה. נתחיל עם זה. לבן חייב לשחק כאן. אם הוא משחק כאן אז זה מת. משחק כאן זה מת. לא משחק כאן. זה עדיין מת. שאומר, המהלך הזה סנטר כלפי הפינה, אז כבר בטוח. לא, עדיין לא בטוח. רגע. אוקיי. ופה. לא זה, זה עדיין היה מתחבר. מה שמציק לי. עדיין היה מתחבר. בסה. האם יש עוד מהלך שהוא סנטר? מה עם זה? לא מגיבים. זה אמור עדיין להרוג. כן, זה עדיין הורג. אוקיי, לבן מגיב על זה. אנחנו משחקים כאן. בואו נשחק פה. והסוף שהמהלך הזה עדיין מהם להתחבר. טוב, אי אפשר להרוג את זה, סבבה. זה אומר ששאר חייב לשחק פה. רגע, אבל מה אם זה גם... רגע, אולי זה סנטר כלפיה. לא, יש פה עין. נו טוב, ניסינו. לא, המהלך הזה לא חי. כן, אבל... לא אני צריך פה לנסות את זה החוצה, אני יודע. אם זה אמת זה משחק גמור. פה לנסות משהו, אני יודע. יש לו... אפשר לחיות כאן. צריך קודם... זה לא חי. יש פה אתרי. טוב, זה אשכרה לא חי. יש שם משהו אחר? מה עם זה? פה עושה אתר מפה אנחנו מחוברים. אתר מפה, עם כאן, פה לוקח. אתר יש פה. פה צריך לעשות משהו בסגנון הזה, לבן. אם כל מה שלבן מנסה לעשות זה פשוט להרוס את המוד שחור, זה לא יעזור, אבל כל זה מת.
ציר סריקן. אני חושב שזה אמור לחזור לקור. לא. לא, זה לא חוזר. אם לבן משחק פה, שחור משחק פה, זה חוזר לקור, אבל שחור פשוט מחבר כאן. זה אמור לעבוד, בוא נראה. אין כאן שום דבר, אין כאן כלום. הוא מחבר כאן. פה אין כלום. שחור יכול להרוג ככה. כאן לבן יכול להתחבר. לא, רגע, לא ככה. כך הוא לא מחובר. יכול להתחבר בפה. לא, אין, זה פשוט המשחק, יש לשחור כל כך הרבה. אני חושב שבשלב הזה אפילו מהאבנים האלה יחיו. שחור יותר מדי. כבר, לא כל כך משנה כבר. פשוט, כל הסדר מהלכים שהיו פה, שחור יכול פשוט לשחק כאן והמשחק הזה גמור לגמרי. שחור מוביל ב-30 אני יודע. אם לבן משחק פה, אז יש קור, אבל עדיין שחור יש את כל זה, לבן יש סך הכל, רגע. לבן איזה 40 נקודות סך הכל. כלום. עדיין חי? לא, זה לא חי יותר. מת. זה לא מת, כי יש לנו עדיין כאן. אבל זה היה הורג. או ככה, לא משנה ככה סדר, או ככה. לבן היה צריך לשחק. היכן לא צריך לשחק. נראה לי שזה חי. זה לא כל כך פשוט. לא, זה לא חי. שאם נגיד משחקים כאן, שחור עושה את זה, הלך הזה מהם להתחבר. אני חושב שככה לבן יכול לחיות, אבל... לא, פשוט יכול לחיות ככה. כן, אין לזה. לא יכול לחיות בצורה הזאת. רגע. קודם כל משחק את זה. אז הוא יכול לחיות. צריך לנתק. לבן מת. אי אפשר כזה לנתק אותו. וגם... זה מנתק אותו. עכשיו, אפילו אחרי ששחור שיחק כאן, הוא עדיין יכול לנתק. הוא משחק כאן. לבן עדיין מת. שגם בשלב הזה הוא יכול להרוג אותו. טוב, זה עדיין נראה לי שחור מוביל בכל מקרה, גם אחרי כל הטעויות שהוא עשה פה.
לא רואה את לבן משיג מספיק נקודות. יש כאן יותר מדי שטח. יותר מדי. לא, כאילו זה לא משחק, לא יודע, ההבדל של המרוץ, לא יודע, לא ספרתי. לא כל כך רחוק אבל זה גם לא צמוד. בוא נראה מה קרה כאן. אוקיי. זה די בזבוז. אפשר לשחק פשוט כאן. המהלך הזה לא מאיים, לא קורה שום דבר. אבל גם מהלכה שלא שיחקנו שם. בואו נשחק. אוקיי. מה שאנחנו לא יכולים לשחק את זה, אפשר להגן. מה בדיוק לבן מאיים פה? יכול לנצח את זה, בהרבה. כך שלא אל תרצה את לבן. להיכנס כאן. אני כבר לא בטוח שחור מוביל, אבל לא ספרתי. לא. לבן צריך לשחק את הכל. חייב לשחק את הכל. זה הדרך היחידה שלו לנצח את המשחק. אפשר לחבר פה. לא יכול לשחק לא כאן ולא כאן. לבן מנצח. לא את המשחק, הוא מנצח את עצמו. עכשיו, שחור יכול לשחק כוח על כל האבנים הלבנות. טוב. המשחק הזה נגמר ב-40. כן, יותר מה שחשבתי. זה אומר שגם אם לבן היה משחק את הכל ומנצח אותו, זה לא יעזור לו. טוב, משחק טוב.